אם לא מצלמים את זה, זה לא קורה. כן, אם זה לא מצולם, זה לא קרה, זה הכלל. ולכן, קודם כל דבר אחד, אני לא אסע. אני לא זוכר שהייתה קפיצה שהייתי צריך כל ככה ולעבוד בשביל הכתב, בשביל של זה. חוסר הקטנה. ממש המון. אני בכלל לא ככה. הוא התיישב ונתנו יום אחד עמוד כידוע לכם. אנחנו כמעט לא באנו גם ביום רביעי, אבל אמרנו, בגלל שאתם באים, נבוא. כדי שתוכל להרביץ לנו ביום אחר. אז את המנות האלה תקבלו ככה בטיסות. יום שני 6 בבוקר מעבדה. ראשון 8. למה, מה הסיבה? מפני שזה לא היה בעיה של רעיונות או של לראות, זה בעיה של מספרים, חשבונות, הצבא, כל מיני טעויות אם משלחות אחרות היינו עושים אותם, אני לא רוצה לדמיין איזה סיטואציה ואיזה נביחות היה המנחה שלהם, נובח עליהם, על פעולות שנובחות פשוט זה לחשוב שאתם חוסכים זמן על ידי כך שעושים 10 שלבים בראש, והתוצאה היא ששכחתם ונבוא וגורם שם, שזה מאוד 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 קשה. גורם כזה שמשתנה ונעלם לקבל נקודות. לא רק זה, אלא שאפילו אם אתם קודמים, זה זמן. הזמן הזה קרה כחול אולי, דברים אחרים שאפשר היה יותר להוציא היה נכון. אבל אני חושב שאם אנחנו נוציא רגע את הטעויות והחשבוניות של זה, ואת זה שאתם לא יודעים לעבוד במעבדה, אני לא הייתי מודע בכלל. הייתי מבקש לדחות האולימפיאדה, אם הייתי יודע שעד כדי כך אתם לא מתמודדים בעבודה. אני שומע, יואב, בסדר. אבל כנראה שבדקו לכם את המעבדות ברמה הרעיונית. אם מצליחים לפתור ברמה הרעיונית, מה זה שווה את כל הפרטים? הפרטים אבל לא מעניינים. The principle is what is important. אז מעבדה אתם צריכים להשתפשף. זה יותר יפה מהטלפון. זה יותר מעניין מהטלפון. מה עושה? לא יש לו שום שאלות. אחר כך לשאול שאלות. אבל סך הכל את התיאוריה עשיתם לא רע. לא רע. היו תלמידים שקיבלו בלי ערעור שלנו 10, שאלה מספר 2. כמה היו כאלה? 3? וואו. אם ערעור נשאר רק תלמיד אחד כזה. מה? אם הערעור נשאר רק תלמיד אחד כזה. טוב, אז לסיכום, אני אגיד לכם מי קיבל ארד. לא, אתה תגיד מי קיבל צל"ש. מי קיבל צל"ש? אחר כך נגיד מי קיבל ארד, אוקיי? אין פחות מצל"ש? אין פחות מצל"ש, כולם... וואו. לא, דבר כזה לא אומרים. קודם אומרים מי קיבל צל"ש, אחרי זה אומרים שאין פחות מצל"ש. אוי, זה ממש אני אז קודם כל זה... אבל פעם ולאחר אני מקבל לא לקבל צל"ש. אלי, אתה עשית את הטעות של מתיו ורדון. מה? אתה עשית טעות של מתיו ורדון שגרמה לחברי נבחרת שלו לבכות פשוט. זה צריך לשאול אותו לפני. אתה עשית טעות של מתיו שגרמה לבכי של ילדים בנבחרת שלו. זה שאמרת שקודם כל אין לנו פחות מצל"ש. אתה
קיבלת צל"ש. כל הכבוד לנו. נכון. רק הוצאנו איזה 50 נקודות במוטיישן. מאחר ואני מכיר אתכם רק במספרים, נכון? נכון? אני לא מכיר אתכם משהו. תתחיל, תעשה מהאמצע, ואז כאילו 4, 5, 3, 6, ככה. כן, שבסוף יהיה 1 ו8. אז 8 זה אתה? גם אמיר קיבל צל"ש. אמיר קיבל צל"ש ואתה? אתה קיבלת? וואו. זה? אתה קיבלת עליו? אתה קיבלת עליו? אתה ואתה תראה את הציון שלך, קודם כל קיבלת כסף. וואו. אלה הבשורות הטובות. הבשורות הרעות הרבה יותר. שחסרו לך 0.3 נקודות. וואו. זאת אומרת שאם אתה היית רושם, אני צל שספק, בשאלה שלא רשמת את אורך החוט, היית מקבל זמן. לאולימפיאדה,